זה הכנס הכי שווה שהיינו בו. All the curses, all the people, all the energy, and the place is amazing. ביי עם סגי, קריב. לון מצוין, האוכל טוב. כל כך כיף לנו שאנחנו לא רוצים שזה ייגמר. היה שמח, היה מרענן, היו מקצועיים, איכותיים. נחשפנו לתוכניות באמת שלא רואים אותם ביומיום. אחד הכנסים המדהימים שהיו מושקעים ברמות. כנס, פצצה, היה כיף, אחלה שיעורים, מקצועיים, אורגן מעולה. תודה רבה, נבוא גם שנה הבאה. פעם, ניסים ותמי, כנס מושלם, תודה רבה לכם. גם תמי וניסים, אתם מדהימים. 20 שנה שאני עושה כנסים, וכמו קלאב הוטל, עוד לא היה.